הכירו את ברוך. ברוך הוא מנהל בית ספר. לברוך יש עובדים מכל הסוגים, חלקם פרילנסרים וחלקם שכירים. מה זה פרילנסרים? עובדים עצמאיים, ובתור שכאלה חופשיים להתנהל בגמישות ובעצמאות ניהולית ותעסוקתית, ויכולים למשל לברור לקוחות, להחליט כמה, מתי ומאיפה הם עובדים. ברוך נהנה מהתקשרות חופשית עם פרילנסרים. הוא משלם להם עבור העבודה, אך הם אינם עובדים ישירים שלו. הם מועסקים בלי ימי מחלה או הבראה וכל חבילת העובדים, והוא יכול להיפרד מהם כשהוא רוצה. עד כאן הכל טוב. אז איפה הבעיה? ברוך מודאג מכך שהגבול בין יחסי עבודה עם עובד שכיר ליחסי עבודה עם פרילנסר יכול להיות לפעמים מטושטש. הוא יודע שלעובד שכיר יש זכויות ייחודיות, והוא יכול לדרוש את זכויותיו, וזכויות כידוע עולות כסף, והרבה. אולי למשל הוא חייב לשלם לפרילנסר שלו ימי חופשה? לכן ברוך מודאג איך ליהנות מהיתרונות שבעבודה עם פרילנסרים ולהישמר מתביעות. ברוך פונה למשרד מישור חשבות ומקבל הדרכה. באמת, בתנאים מסוימים, הפרילנסר עלול לתבוע ממך פיצויים וזכויות, כאילו חלים ביניכם יחסי עובד-מעביד, נאמר לו. ישנם סימנים שמעידים על מצב כזה, אם מקום העבודה הוא אצל המעסיק, אם היה שימוש בכלים של המעסיק, או אם העבודה הייתה צריכה להיעשות דווקא על ידי אותו עובד, ועוד. ומה הפתרון? שואל ברוך. פתרון אפשרי הוא ליצור חוזה עבודה מול הפרילנסר ולהכניס בחוזה את סעיף גדרון. משמעות סעיף גדרון היא שבמידה ושכר הפרילנסר גבוה משמעותית משכרו של השכיר, ניתן לטעון שהמעסיק שקלל את הזכויות הסוציאליות בשכר הפרילנסר הגבוה, וכך עילת תביעת זכויות נחלשת. ברוך מרגיש הקלה. אבל רגע, מה אם העובד לא פתח עסק? ברוך נזכר באחד מעובדיו שזה בדיוק מצבו. גם למצב הזה יש פתרון. תקנה 6א בתקנות מע"מ. התקנה באה להקל על שכירים שמועסקים בעבודות מזדמנות נוספות על עבודתם העיקרית. במקרה כזה, הפרילנסר אינו מחויב בפתיחת תיק במס הכנסה והפקת חשבוניות. המדווח על ההכנסה למע"מ הוא רוכש השירות. הוא רשאי להפיק חשבונית עצמית במקרה של עוסק מורשה, או שכר מרצים במקרה של מלכ"ר. זכור, סעיף 6א מתאים לרשימה סגורה של מקצועות, שעיקר הכנסתם משכר או קצבה, ויש לנקות מס במקור. עוד לא סיימנו. יש לשלם ביטוח לאומי גם לעובד בשכר מרצים. תשלום שכר פרילנסר לפי תקנת 6א או כנגד חשבונית אינו בהכרח פותר מדמי ביטוח לאומי. בצו מפורטת רשימת העיסוקים החייבים בתשלום ביטוח לאומי, והרשימה מפתיעה בהחלט. מופיע שם למשל גנן או מדריך טיולים, מרצה ואומן שנותן לך שירות ממושך. לדוגמה, במקרה שגנן או מדריך טיולים נופל במהלך העבודה ומפונה לבית חולים, כתב תביעה יישלח מביטוח לאומי למעסיק שלו. אם לא תפריש ביטוח לאומי, העובד וביטוח לאומי יכולים לתבוע אותך, עד תקרה של כ-200,000 שקלים. מה הפתרון במקרה כזה? שואל ברוך. הפתרון הוא לסכם עם הפרילנסר מראש, שאתה משלם בעבורו ביטוח לאומי ומנקה מהתמורה שסוכמה, ועם אישור שנתי ממך יוכל להקטין את תשלומי הביטוח בהם הוא מחויב. בוא נרכז את ההמלצות שלנו לעבודה עם פרילנסר. נוודא כי התמורה גבוהה יותר מהתמורה שהייתה משולמת אילו היה עובד כשכיר. נבדוק לפני כל תשלום אישור ניכוי מס במקור או תאום מס ולנקות בהתאם. נוודא כי לא חלה חובת תשלום ודיווח ביטוח לאומי. נדווח באופן שוטף תשלומי פרילנסר בטופס 102 ונבצע התאמה חודשית ושנתית. נמנה בארגון גורם אחראי שיבצע בדיקות מדגמיות. בשכר מרצים מומלץ לקלוט ולחשב שכר סופרים או מרצים בתוכנת שכר, המתאימה גם לשכר סופרים ומרצים. נחתים את נותן השירות על טופס הזמנת שירות. וכדי שנהיה בטוחים שהכל מובן, הנה 3 קבוצות של המקרים הנפוצים שדיברנו עליהם עד כה. קבוצה ראשונה, פטור מתיק מע"מ וכן פטור מביטוח לאומי. הכי קל, הכי כדאי, אין צורך להעסיק כעובד. סוגי מקצועות לדוגמה, אגרונום, אדריכל, הנדסאי, חוקר פרטי, טוען רבני, טכנאי ועוד. קבוצה שנייה, לא פטור ממע"מ ולא פטור מביטוח לאומי. הוא יהיה עובד, אין דרך מילוט, משלמים עם תלוש. סוגי מקצועות לדוגמה, גובה שאינו מעסיק עובדים ואין לו מקום לעסק.
ממלא תפקיד דתי, כדוגמת משגיח או מנקר בשר, עובד ניקיון או חצרן, למעט מי שעיקר עיסוקו בגננות. שומר, מורה דרך, למעט אם מוביל ברכבו. חונכים וסומכות מטעם לשכת הסעד או הרשות. עבודות משרד, שירותים, תעשייה ומסחר. קבוצה השלישית, רשימת הכלאיים. נבחן בזהירות מה נכון לנו, פרילנסר או עובד. סוגי מקצועות לדוגמה, מרצה, מורה או מדריך, או מועסק באמצעי תקשורת. הופעה אומנותית או הנחיית מופע, למעט צילום לצורך פרסומת. מתקין מכשירי גז לבישול, מחלק גז, מרכיב ומתקין תריסים, בתנאי שלא מעסיק עובדים ואין לו עסק משלו הפתוח לקהל. ולסיכום, כדי שהעסקה תהיה תקינה וללא הפתעות, כדאי להסדיר בטופס הזמנת שירות. הנה הוא לפניך. ברוך יוצא מההדרכה מרוצה. עכשיו כבר יש לו את התמונה המלאה, ובפעם הראשונה מזה זמן רב הוא מרגיש רגוע.